אני מכין את הסרטון הזה כדי להוכיח לכם שהאפ פרי עובד באופן מושלם עם האפ קראקר. חבל שאנחנו נאלצנו להגיע לזה, אפילו שאין לכם הוכחה, אני לא יודע למה אני מצלם את הסרטון הזה. אבל אם זה מספק אתכם, אז תצפו בו. אוקיי, אני עכשיו הולך להראות לכם שיש לי ב-CD את שתי התוכנות. שני התוספים, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. אתם יכולים לראות אצלי גם האפ קראקר, גם האפ פרי. עשיתי להם עכשיו אפילו re-install. למקרה ועכשיו אני הולך להוכיח לכם שזה עובד בטמפל רן, למשל. הנה לי בטמפל רן, store, get more coins. חיבור אינטרנט שלי איתי, אז זה ייקח קצת זמן, הנה. אוקיי, זה הכסף שלי. אתם יכולים לראות שיש לי המון כסף, כי כבר השתמשתי בתוסף הזה הרבה פעמים. עכשיו אני הולך פשוט לקנות עוד. הללויה. אוקיי. אולי זה לא מספק אתכם, בואו נוכיח לכם בעוד משחק. אוקיי, למשחק הזה קוראים ארלון. מה שאני עכשיו עושה, אני קונה קרמה. שימו לב פה, איפה שאני מצביע, זאת כמות הקרמה שלי. אני הולך לקנות עוד איזה 10,000. אתם יכולים לראות שכמות הקרמה השתנתה. זאת אומרת שזה עובד. אני חושב שהוכחתי לכם מספיק טוב שהשני התוספים עובדים ביחד. יודעים מה? אפילו אינפיניטי בלייד. יאללה, נבוא לקראתכם. דרך להעביר את זה או משהו. נו, איזה חפירה, יאללה. אוקיי. בואו ניכנס לחנות. סטור. נלך עד הסוף, להגיע לכסף. בואו נלך ישר על הכסף הגדול. Bag of Gold. בעיקרון זה עולה $49.99. אבל אני עכשיו הולך לקנות את זה. בחינם. וזה עובד. עכשיו אני הוכחתי לכם מעל ומעבר ששני תוספים עובדים ביחד. אם למישהו יש תלונות הוא מוזמן לחפש בקוד של כל התוכנות האלה, באלגוריתם. אם אתם רואים איזושהי תקלה תגידו לי, אני לא רואה בכל אופן. תודה.